ירון, תודה רבה. שיחת היום בשידור חי עד 7:30, ואנחנו עדיין בענייני טראמפ, וגם קצת אילנה דיין. שלום לחבר הכנסת מהליכוד, אמיר אוחנה. ערב טוב. ושלום לפאנליסט הליברלי שלנו, הני זובידה. ערב טוב. אז אמיר, בוא ניכנס ישר ולעניין. בפוסט שפרסמת אתמול אחרי הניצחון הגדול של טראמפ, כתבת שטראמפ בעט בראש לתקשורת, לסלבס, לאנשי הרוח ולאנשי האקדמיה. אלגורית. אלגורית, כמובן. מה עם ההומואים והנשים? אני לא מודאג בעניין הזה. קודם כל צריך לזכור שטראמפ הוא מכל הנשיאים הרפובליקאים הכי פרו-להט"ב שהיה אי פעם. זה אומנם פחות מהדמוקרטים, צריך להגיד, אבל באף מקום בעולם, למעט ברוסיה, באף מקום זכויות להט"ב לא נעו אחורה. הכי פחות הם יעמדו במקום, ובמקרה האמריקאי זה לא כזה נורא. זה אחד. לגבי נשים, כמעט חצי מהנשים הצביעו לטראמפ. אני חושב שזה עוד כבוד לנשים, כי הם הוכיחו שכמו ההומואים, הם לא רק נשים, אלא הם מחזיקות השקפות עולם שונות בעניינים מדיניים, ביטחוניים, כלכליים וכולי, ויכולות להצביע גם לגבר, לא רק לאישה. טוב, אני, הוא בעט בראש לך ולכל האקדמיה ולכל התקשורת ולכל אנשי הסלבס ו... ולכל הבוהמנים. אז הוא לא בעט בראש לפוקס, הוא לא בעט בראש לאקדמיה למען דונלד טראמפ, הוא לא בעט בראש של כל הבוהמנים הימניים, הוא לא עשה את זה, לא לשמרנים. אבל חשוב לציין, כי חבר הכנסת אוחנה פה קצת טועה, כי טראמפ גם התבטא, הוא אמר שהוא יטיל וטו על נישואי להט"ב בארצות הברית, הוא יטיל וטו על כל ניסיון למנוע מאנשים על בסיס אמונתם להפלות אנשי להט"ב. יש החלטה של בית המשפט העליון, זה לא שאלה של וטו. החלטה של בית המשפט העליון זה מצוין, אבל נשיא יכול להטיל וטו על חקיקה. וברגע שזה יקרה, ברגע שזה יקרה, עולה השאלה, העימות בינו לבין בית המשפט העליון. עכשיו, מעבר לעובדה הזאת, שנשים מצביעות לטראמפ, שיחשבו, קודם כל הוא רוצה לתפוס אותם באיברים מאוד ברורים, מחפצה וכו' וכו', ומלבד העובדה, אני רק מזכיר, קלינטון עמד בפני ועדת חקירה על אישה אחת. לטראמפ עד עכשיו עם כניסתו לנשיאות אנחנו מודעים על 16. אז בואו תאירו רגע את עיניי. ימין כאן בישראל מיהר לחגוג את הניצחון של טראמפ, ובנט כבר הכריז שזה סוף עידן המדינה הפלסטינית, שתי מדינות לשני עמים. אתה מסכים עם זה, אמיר? קודם כל, אני חושב שלא היה עידן כזה, ולמעשה במחנה שאני מגיע ממנו אין בכלל תמימות דין ואין אמונה שפתרון במרכאות של שתי מדינות הוא אכן פתרון. אבל אני שמח... ראש הממשלה שאתה יושב בממשלתו הצהיר לא פעם ולא פעמיים ולא פעמיים, בכפוף לסייגים כאלה ואחרים. שלוש פעמים. בכפוף לסייגים כאלה ואחרים שעדיין לא התממשו סוף הסכסוך, ויתור על זכות השיבה, ויתור על ירושלים. אבל הוא עדיין מקבל את הפתרון של שתי מדינות לשני עמים. בכל אופן, אני שמח לשמוע כרגע קולות כאלה מגיעים גם מכיוון הבית הלבן, או ממי שיכנסו לבית הלבן, וזה לא רק טראמפ, אלא זה הצוות שמקיף אותו, ניוט גינגריץ', שאני קורא שכנראה יהיה מזכיר המדינה, גם אחרים. אני רוצה קצת, אני רוצה רגע קצת להקשות. אתה יודע, הני, אולי, אתה יודע, טראמפ הוא איש עסקים. אולי בסופו של דבר הוא יראה את המספרים, והוא לא ידפוק חשבון לנתניהו, ויגיד לו, חביבי, עולה לי יקר מאוד, בוא תסיים את הכיבוש ונגמור עם זה. אני רוצה להגיד עוד דבר, גם טראמפ יודע שבשפה האנגלית יש טעות P for Palestine, כאילו זה נמצא שם, הם כולם יעשו את זה בסופו של יום, לא יעזור כלום. טראמפ יחבר את המספרים, הלובי הערבי, טראמפ מכיר אותו, טראמפ יודע מי הם, טראמפ עושה איתם עסקים, טראמפ עשה איתם עסקים, טראמפ יבוא וישב עם כל החבר'ה שלו, הוא אמר הרבה דברים. הדבר הכי חשוב שהוא אמר זה בדלנות מהעולם. ואם זה בדלנות, אז אני מעריך ישראל היא חלק מהבדלנות, אבל אם הוא לא יעשה את זה, מה שקרוב לוודאי לא יקרה, מה שיקרה פה זה שהוא יעשה פשוט חשבון, זה פחות זה, ישראל לא עומד בקנה מידה עם העולם הערבי לצערנו. אני רוצה להעלות כאן עוד נושא, אמיר, נתניהו בעת השבוע גם בראש של אילנה דיין, גם מזה אתה מרוצה? הגיע הזמן לבקר גם את המבקרים, התרגלתם או התקשורת התרגלה לחקי אגרוף, ומנהיגים שאפשר לחוות בהם בלי שהם מגיבים. התרגלנו? מה זאת אומרת התרגלנו? אנחנו התקשורת, אנחנו כלבה, כמו שאומרים, הכלב השמירה של הדמוקרטיה, זה התפקיד שלנו לבוא ולהעיר איפה שיש בעיה. ולשיטתכם או לשיטת חלקכם, התפקיד של המנהיגים הוא רק לספוג ולספוג ולספוג ולא להגיב. אז ראש הממשלה הגיב, אני חושב שרוב אזרחי ישראל סמכו מהתגובה הזו, ולפי מה אני שופט, מכיוון שב-17 למרץ 2015, אני רוצה לשאול אותך, אתה סבלת מהתקשורת? אתה סבלת מהתקשורת? מכיוון שב-17 למרץ העובדות... התקשורת כזאת רעה? אנחנו כאלה חיות רעות? מי אמר חיות רעות? אז זה מה שאני שואלת, הרי אם אנחנו... אמרתי, ואני חוזר ואומר,
שאתם התרגלתם שאתם יכולים לבקר ולחוות ולהטיל רפש וכולי, ואין תגובה מהצד השני. אז אני שמח שנתניהו הגיב, ואני חוזר ואומר, כל העובדות האלה היו מונחות בפני הציבור הישראלי ב-17 למרץ, והוא בחר. ראש הממשלה היה יכול להגיב בצורה אחרת, לגופו של עניין ולא לגופה של אדם. אי אפשר לומר עליי שאני אחד מאוהדי הגדולים של אילנה דיין, אבל בכל זאת, לעמוד ולכנות אותה שמאלנית ולהכריח אותה לקרוא מכתב. מה, אגב, זה כינוי גנאי להיות שמאלני? מסתבר שצריך חלק מהציבור, כן. או שאני רדה. אני זה בין הנקודותיים, שמאלני זה כינוי גנאי. חבר הכנסת אמיר אוחנה, אני בניגוד אליך עם דוקטורט בניתוח שיחים, גם, ואני מנתח את השיח, שמאלני, מסריח, תעמוד שמאלני, אני ימני גאה. הקומבינציה, חבר הכנסת אוחנה, הקומבינציה היא קומבינציה רעה. אתה חייב להיות ער לזה. לא שמאלני ולא ימני, אני מקבל את כולם באשר הם. לא זרע ולא זרע. כן, עד כאן הפולמוס שלנו להיום. אנחנו כנראה לא נוכל לפתור את הבעיה הזאת בקרוב. אמיר והני, תודה רבה שבאתם אליי. תודה רבה, תודה להתראות.